שבע שנים של הפרש, אבל עדיין חברים הכי טובים. בתור ילדים היינו רבים מכות, ועד לא מזמן בוויטנאם נעצרנו על ידי שוטרים. אני זוכר שהייתי בא לבקר אותך בתיכון בתור ילד, והולך לאיבוד בדרך. או את הפעם ההיא שהכנת לי מסיבת יום הולדת כשהייתי קטן, והרגשתי כמו איזה מלך. עברנו מלא חרא ביחד, אבל אני זוכר רק את הדברים הטובים. תמיד הייתי גאה בך ומשוויץ בך לאנשים. את לא עוזבת, רק מתחתנת. וזה כל כך מוזר. מאחל לך התחלה חדשה וחיים מדהימים. ועוד דבר, תמשיכי בתפקיד האחות המוצלחת, כי לי יש פשוט יותר מדי קוצים בתחת. אריאל?